טוב, עכשיו איפה אנחנו? בשיר החתולים המזורגג, כן. אני לא יכולה לתומר, הבטחתי לתומר, תסלחו לנו. אתה תזכור את הקיצורים שעשינו, כן, עשינו קיצורים. מן דלה 79 בחצר, ארבעה פחים של זבל נשענים על הגדר, מכל פח מצית זנב, מחובר חתול תחתיו. אירן היום הזה, הסרות והרזה, לולה חתולה שרמן, חי חנית קצת נימפומנטית, פרידה שוברט הגרוש השח, יש לה רגל קצת קרוש השח, אבו ג'ילדה השודד מכלבים לא מפחד, סנבות ארבעה מציצים, כיתת חתולים אמיצים. אמרתי לך, יש A, B, C, D. מנדלה 79 בחצר, לארבעת יקירינו כל מאומה לא חסר, פח אשפה בולעים סובעים, ישמרנו מכלבים. איוון היום סומר, סכנה אני נמר, לילה אז נמתחת קצת, רק כל כולה קוקלאופטרה, אז אני נורא דלידה, מאנטזת שוברט פרידה, אבו ג'ילדה מתרתח, זהירות אני נושך. ארבעה חתולים אמיצים בפחי האשפה משוויצים, מנדלה 79 בחצר, זוללים נוגסים החבר'ה, אין נס ואין עוצר, זה בזו מאוהבים, ישמרנו מכלבים. עכשיו בא הסולו שלי מהתרנגולים. איבט לא לקו אוהב, בזנבה זנבו שולב, חייכת מתחתכת, לא לבאוזנו נושכת, עוד שפרידה מכאן עלה, בזנבטונה מפליק עלה, אבו ג'ילדה קונית הם על גבו נופל, נרדם. מנדלה 79 בחצר, מהומות עושים החבר'ה, אין מזהיר ואין עוצר, איוון מיילל היום, לא לנתחתן היום, פרידה בחימה היסטרית, נחיצה רטה סורטרת, אבו ג'ילדה הנרדמדם בשנתו צורח דם דם. פתאום
תהס, נפל דבר. בחצר, כלבלב עבר. בחצר עבר כלבלב ונבח לו. הב, הב, הב. ארבעה חתולים נפלצים, לכל הרוחות נפוצים, טריה פפפפפ.